לאחר שגדוד 53 השתתף בסגירת כיס פלוג'ה, הגדוד, מטה הגדוד, ישב לא רחוק מפה, במקום שנקרא חירבת הטלה. מפקד הגדוד היה נחמן ניר. והגדוד באמת עסק בפעילות מאוד מאוד זהירה, מפני שהיו תקופות שהייתה הפסקת אש. יום אחד נחמן ניר אומר לי, בן, כך קראו לי, קח 4-5 אנשים ולך תכבוש את משטרת בית ג'וברין. אני אומר לו, נחמן, עזוב, מה משטרת בית ג'וברין? טוב, תתקוף את משטרת בית ג'וברין. לקחתי כמה אנשים מהגדוד שלי, מהפלוגה, מהמחלקה, ממחלקת החבלה, שהייתי מפקד החבלה של הגדוד. התחלנו ללכת, כשהציוד שלנו היה ברן, כמה רובים ופיאט. פיאט זה ראשי תיבות של פרוג'קטור אינפנטרי אנטי טנק, נשק נגד טנקים. התחלנו ללכת מחירבת הטלה, כמובן זה היה בלילה, והגענו לגבעה שכאן היה ריק לגמרי. המבנים כמובן לא היו. הפח הזה שאתם רואים לא היה. גבעה ריקה. ואני מותח את הפיאט מתחוד עם הרגליים, אני טוען אותו, ואני שואל את רפי, רפי, אתה חימשת את התרמית, התחמיש, אומר, כן. אני מסתכל, אני רואה, החמור הזה לקח את הנפץ ושם אותו מאחור. הייתי מפיץ את זה, היו כולנו מתפוצצים. טוב, אני אומר לחבר'ה, חבר'ה, תשכבו, לקחתי את זה, סידרתי את זה כמו שהסכים לסדר. אני מכוון את זה, כמו שאתה רואה מהמרחק הזה, יורה לעינה. בדיוק כך שהפח הזה, הקיר, מישהו אומר, פיצוץ אדיר, פיצוץ אדיר. הקיר מתמוטט. אני אומר, מה, אני אלכבוש את המשטרה? מיד לסגת אחורה. מתחילים לרוץ אחורה, ויורים עלינו בלי סוף. פגזים, פצצות. פה ישבו הירדנים באותו הזמן, לא מצרים, ירדנים. והם ידעו לכוון. למזלי, אני זה שמיקשתי את כל הדרך הזאת, ויכולתי למצוא את הדרך בין המוקשים, והגענו לחירבת הטלה. עכשיו, רק מאוחר יותר נודע לי שהפיצוץ הזה הוא שהרס את הקיר הזה שמחוסה עכשיו על ידי פח. המצרים ישבו ממול, הירדנים ישבו כאן, ואנחנו ישבנו בערך באותו אזור. זמן מה אחרי הפיצוץ, המשטרה פונתה על ידי הירדנים, הם נסוגו, וכוחותינו ביצעה לא לחמו על המשטרה, ונכנסו למשטרה ריקה אחרי זה. זה לפי מיטב ידיעתי.